נהם קצר ושמע על דמקט אשר הטריפה את חושיו של קייזר ההורג עד גישה אבא לבצע סקס ועד חורג אהו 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 נתן בבחי קולו כי הבשורה תמחק מזומנים מחשבונו ולנתיים שואל לפול אותו ממש נשק ובלי משמחה רז יחדה בבית שק עם הצ'ק אהו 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 ושולי התגייסה מיד לארץ של שירה ברחכו גם לא קרואים מארץ ישראל ובינתיים צימרמן על משמרתו נופל אלו אלו התפננו למשחק ממש פתיח בו נאלצנו לנחש איזה הוא מטרניך ומי הוא דניקוב ומי היה מדבש יונק ומי הנה בהציעה של מכלל התדרן אהו אהו ומסענו השלישי יפות וגם יגוס עוד נתחייב כאן לפניכם כבל עם עולם ודג לשום לחרוס בטרם נתאמן בשר כופר אהו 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 א